ועכשיו אנחנו עוברים במעבר אחד לנושא אחר, התעללות בבעלי חיים, ואני אומרת שלום וערב טוב לרועי שפרניק, מייסד עמותת קירות שקופים. לפני כשנתיים כולנו זוכרים את הסרטון הנוראי הזה של תושב קריית גת, קושר את הכלב שלו לרכב וגורר אותו ברחבי העיר, למעשה משפט שנמשך שנתיים, ומה קורה עם המשפט הזה? שבוע התפרסמה כתבה ו-140 שעות עבודות שירות. 140 שעות עבודות שירות, זה מה שקיבל אותו האיש. אני חייב להגיד שזה באמת מקרה אחד מיני רבים. אם אפשר להביא את הקול של הציבור, שבאמת של האזרחים, אנשים לא מבינים את התחום הזה, הם מזדעזעים. כן. בסופו של דבר, המתעללים יוצאים בעבודות שירות, או באמת בשום דבר, אם בכלל הדבר הזה מגיע לכדי כתב אישום. האזרחים לא מבינים איך התחום הזה עובד. הם מאשימים את המדינה, אבל הדבר הזה, דווקא הפעם אפשר להגיד שהמשטרה מאוד התעקשה שהוגש כתב אישום, וגם הפרקליטות רצתה שיהיה אפילו עונש מאסר, וזה הגיע לשופט שפשוט... כאילו יודע... זה אח שלו, כאילו זה אח שלו, יאללה, כך מהרבה... לא, כשאתה יודע, כולנו רואים את הסרטונים האלה, מתרגזים מול הפייסבוק, מול האינטרנט, מזדעזעים עד עמקי נשמתנו, אני בטוחה שגם הצופים שלנו ראו את הסרטון הזה, שאי אפשר לראות אותו יותר מפעם אחת, מהרגישות שבעניין הזה, ובסוף האיש מקבל 140 שעות שירות, איך אתה מסביר את זה? דבר ראשון, זה צריך להגיע מחינוך, לא רק של התלמידים בבתי הספר, אפרופו האייטם הקודם, זה צריך להגיע גם מחינוך של שופטים, שוטרים, של אנשי הפרקליטות, לשכת עורכי הדין, להסביר שהאלימות הזאת כלפי בעלי חיים זה בסוף מגיע אחרי זה לאזרחים. גם כן. מאמרים פסיכולוגיים רואים שמתעלל סדרתי בבעלי חיים, בסוף מגיע לבני אדם. עכשיו, זה מגיע כמובן ממערכת החינוך, צריך לעשות הכשרות לשופטים, לשוטרים, ובאופן כללי, הגיע הזמן... אולי יש צורך גם רואי בחקיקה לעונשים מחודשים מוגדלים יותר על התעללות בבעל חיים. יש פתרון, הפתרון הוא להעצים את המשטרה, אמורה לקום יחידה שמתעסקת, יחידה קטנה, לא הרבה קצינים, ברור שהמשטרה עמוסה במלא עבודה, אבל 3 קצינים, 4 קצינים, שהתעסקו רק בנושא צער בעלי חיים, פשיעה חמורה. כל מה שנוגע להתעללות בחמורים וסוסים, וכלבים וחתולים, ויש גם את יחידת הפיצוח. יחידת הפיצוח עוסקת בכל הפשיעה, ממש פשיעה, בבתי מטבחיים, בלולים, ברפתות. שם בכלל זה המערב הפרוע, אין שום פיקוח, שלא לדבר על כתבי אישום. רק השבוע הפרקליטות דחתה את הערעור נגד בית המטבחיים בחיפה, שיצא להם 2 תחקירים באותו שבוע, 2 תחקירים שונים. אחד שלנו, של התעללות מזוויעה, ברזלים בראש לבעלי חיים, ביתות, אגרופים. צריך להבין, אי אפשר ככה, אזרחים מאשימים את המדינה, ובאמת יש כמה גופים, משטרה, פרקליטות, ובסוף זה, גם המשטרה רואה עד שהם בסוף משכנעים אותם להגיש כתבי אישום, והפרקליטות מחמירה, השופט אומר יאללה שום דבר, אז כל הרוח כן. יוצאת מהמפרשים, צריך לתפוס את התחום הזה ולהתחיל לטפל בו באופן שורשי, וגם האזרחים צריכים לדעת בסופו של דבר, שמעבר לחנך את הילדים, אני יודע שזה קשה, חוץ מכלבים וחתולים, יש בעלי חיים גם בבתי מטבחיים, לולים ורפתות. שעוברים התעללות יומיומית. רחוק מעין, רחוק מהלב, אבל צריך... אני אגב חושבת שבמקרים כמו עם הכלב הזה שנגרר, כשרואים שהאדם שעשה את זה קיבל רק 140 שעות שירות, לעשות לו שיימינג, פשוט ככה, ברשת, לפרסם מי האיש. אני חייב להגיד שאנחנו מונעים הרבה אנשים... שהאדם פשוט יתבייש במה שהוא עשה. אנשים רוצים לקחת החוק לידיים לפעמים, ללכת אליו הביתה, אנחנו מונעים את זה ממש. לא, זה ברור, זה ברור. אף אחד לא רוצה אנרכיה, אנחנו רוצים שהמשטרה תהיה עוצמתית, ושישב בכלא, שירתה, שישב 2 שנים בכלא. 3 שנים בכלא. כן, אין ספק, ותמשיכו עם העבודה החשובה שאתם עושים, רועי שפרניק, מייסד קירות שקופים. תודה רבה לך. תודה רבה.